עכשיו הוא משהו אחר, הוא אוסף עם תורה. זה כבר משהו אחר. זה עם ישראל, זה משה רבנו. לקח את התורה והביא אותה לעם ישראל. וזה מה שאנחנו עכשיו, בשבוע הזה, שאנחנו בעזרת השם, מתקרבים לעזרת השם, לשבת הבאה, שבה אנחנו נקרא את התורה. ואיך שכתוב בספרים הקדושים, שכשקוראים בתורה את מעמד הר סיני, את קבלת התורה, זה לא משהו היסטורי, זה חוזר ונשנה. הדברים האלה חוזרים ונשנים. אנחנו בעזרת השם שבת הבאה, נהיה בהר סיני בקריאת התורה. וידוע הסגולה של הרב ישיב, פעם בא אליו איזה חולה, ואמר, כבוד הרב, אני צריך רפואה. אמר לו, בעזרת השם, זה היה סמוך לפרשת יתרו, אמר לו, כשאנחנו נקרא בתורה, כתוב שהתרפו כל החולים במעמד הר סיני. תבקש מהקדוש ברוך הוא, עכשיו כשקוראים בתורה, ריבונו שלנו, אני רוצה לראות, התרפו החולים, אני רוצה להתקרב אליך. אני רוצה גם כן לשבת ולעסוק בתורה. אבל אם אני חולה, אני לא יכול לעסוק בתורה. תרפא אותי. ריבונו שלנו, רוצה להפך למהות אחרת. אני רוצה להיות בן תורה. אני רוצה להיות בן תורה. נסיים בדבר אחד, ראיתי מישהו אומר, למה אדם שעוסק בתורה הוא נקרא בן תורה? אדם שעובד מתמטיקה, לא אומרים שהוא בן חשבון, בן מתמטיקה, או נגרות, או בן נגר. לא מצאנו בשום מקום, בשום מקצוע, בן טבח, לא מצאנו כאן דברים. רק מי שיושב ועוסק בתורה הוא בן תורה. הפירוש הוא, כי מי שלומד נגרות, הוא לא, אומנם הוא נגר, כן, אבל המהות שלו לא משתנת, הוא נשאר אותו דבר, הוא נשאר בשר ודם שפשוט עושה נגרות. אז אולי הוא מבין קצת בנגרות. אבל בן אדם שיושב ועוסק בתורה, המהות שלו הוא נפח למשהו אחר, הוא נפח לתורה. הוא בן תורה. האבא שלו זה התורה הקדושה, והוא התורה הקדושה. הוא מהות אחרת. זה התורה יכולה להשפיע לבן אדם. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם, לקבל את התורה באהבה ושמחה, ונהפך לחלק מהתורה הקדושה, ונזכה בקרוב לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.